אז התורה אומרת לנו, תתה את הברכה על הר גריזים ואת הקללה על הר עיבל. נשאלת השאלה, למה אנחנו צריכים לתת את הברכה בהר גריזים ואת הקללה בהר עיבל? למה זה לא יכול להיות במדבר? עכשיו נכנסנו. אז משה רבנו קורא ברית עם עם ישראל במדבר, הוא לא צריך להגיד להם, תשמעו, כשתגיעו לארץ ישראל, תתנו את הקללה על הר גריזים ואת הברכה על הר עיבל. זו תורה שירדה מסיני. בתורה מגיעה שירדה מהר סיני, ירד לנו. אפילו בפרשת, פרשת יחוד השם וגם בפרשת השבת, יש שם דברים מסודרים שמדברים על ברכה ועל כללה. אז בעצם הברכה והכללה לא תלויה בכלל, אם ניתן אותה בהר גריזים והר עיבל או לא, שהרי קרה לפני שתי שבתות, פרשת קריאת שמע, שבת שעברה קראנו פרשת שמע, וכתוב שם, והיה אם שמע תשמעו, ואם לא תשמעו, זה בכלל לא קשור להר גריזים והר עיבל. למה התורה מצווה אותנו לעשות את, לתת את הברכה להר גריזים ואת הכללה להר עיבל? התשובה המתבקשת מכאן היא לחבר את התורה לארץ ישראל. זאת אומרת, משה רבנו מתחיל את הברית בהר סיני. הוא מושך אותה בערבות מואב. אבל הוא מבין שהוא לא יכול לגמור את הברית עם עם ישראל רק בארץ ישראל. ולכן הוא אומר, אני מתחיל את הברית עכשיו. לכן פרשת האזינו, פרשת אתם ניצבים היום כולכם, יש שם, הוא עמיד העברך בברית אדוני אלוהיך ובעלתו. אבל הוא לא גומר את הברית. כלומר, אנחנו נגמור את הברית בארץ ישראל. אני לא יכול להיכנס לשם. לכן אני לא עושה את הברית על הר גריזים ועל הר עיבל. אני עושה את הברית פה. אנחנו מתחילים אותה פה במדבר. אני פה לא יכול לעבור את הירדן. אז אתם, כשתגיעו לארץ ישראל, אתם תגמרו את הברית. למה בהר גריזים ועל הר עיבל? זה מקום כניסתו של אברהם אבינו לארץ ישראל. משם נכנס אברהם אבינו, ושם הקדוש ברוך הוא אמר לו, לך לך מארצך ומולדתך ומבית אביך, ועזך לגוי גדול, ואברכך ואגדל שמך, ויהיה ברכה. את כל זה הוא נתן לו שם. אומר הקדוש ברוך הוא, בוא לשם, באותו מקום, נחבר את היציאה ממצרים שהבטחנו לאברהם אבינו שנגיע לארץ ישראל. עם הכניסה לארץ ישראל שבה הגיע אברהם אבינו, שם נחדש את הברית שעשיתי עם אברהם אבינו. ולכן אנחנו מוצאים את הצורך הזה שבנתתה את הברכה על הר גריזים ואת הקללה על הר עיבל, לעשות אותו דווקא בארץ ישראל, בשביל לחבר את תנאי הארץ עם תנאי הברית של העם היהודי. כך זה התחיל אצל אברהם אבינו, משם התחילה הדרך של אברהם אבינו, לשם אנחנו מתחברים. וזה מה שהקדוש ברוך הוא אומר, לאדמה הזאת יש קדושה, יש משמעות, נחבר אל האדמה את הקדושה של העם ושל התורה, וביחד יש לנו ברית אחת שלמה. לכן, נתת את הברכה על הר גריזים ואת הקללה על הר עיבל, למרות שאנחנו יודעים שזה דברים מופשטים, שבעצם יצאו מהר סיני מרגע שקיבלנו את התורה. זה לא משנה. צריך להרגיש את הארץ, להתחבר אל הארץ, להתחבר אל האבות, להתחבר אל אברהם אבינו. פה זה הבית הגדול והקדוש, הוא החיבור השני. מיד אחרי הפרשה הזאת, מה כתוב? הלו המה בעבר הירדן, ואחרי זה מה כתוב? כי אם אל המקום אשר יבחר אדוני אלוהיכם מקום שיבטיכם עשו את שמו שם לשכנו תדרשו בפניכם. זאת אומרת, את התורה אנחנו מחברים אל הארץ, ולאחד יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו לזכות כבר למקום הזה, לשמוע את דבר השם פה מהמקום הזה. אמן. רגע, יש פה סותר.